מבחינת משחק גדול, להגיע למשחק גדול, כל כך מדובר, עם יריבות כל כך גדולה בין המועדונים, מוריניו, גוארדיולה, ברצלונה, ריאל מדריד, ולתת תצוגה כזאת, כאילו הם שיחקו נגד אלמריה, את אלמריה הם ניצחו 8-0, והיום, אם לא היינו יודעים שזו ריאל מדריד ולא בלבן, היינו חושבים שזו אלמריה, זה פשוט פרק ב', פשוט הם ביטלו אותם לגמרי, שיחקו בצורה יוצאת מהכלל, חמישייה, יכולים היו להבקיע עוד 3 שערים, וטוב שלא, כי זה כבר היה משפיל. מה קרה לריאל מדריד? בעצם, אוקיי, עם כל הכבוד, מה קרה לריאל מדריד? אני חושב שמה שקרה לריאל מדריד זה בעצם, צריך לשאול מה קרה למוריניו היום, כי מוריניו יכול להיות שקצת סטה ממוריניו האמיתי, הוא רצה אולי לבוא להיות יותר נחמד, הוא רצה לבוא ולהראות שריאל מדריד מסוגלת לבוא לכאן ולתת קרב לברצלונה שהיא לא פחות טובה, וזה לא המחשבה של... אבל יש לו את הכלים לשחק כמו שמוריניו יודע. אז אני אומר שאני חושב שמוריניו בתוכו ידע שאם הוא יכול ללכת בדרך האמיתית של מוריניו ולשנות ולשחק עם חלוץ אחד ו5 קשרים הגנתיים ולבוא ולעשות פה בונקר ולהוציא את הנקודה, הוא היה עושה את זה. אבל בגלל גודל המעמד הזה ובגלל שכל העולם מסתכל על המשחק, לדעתי הוא סטה מהדרך שלו ועכשיו הוא מתחרט. אני לא חושב. אני חושב שזה מה שהוא עשה עם אינטר, וזה מה שהוא היה עושה היום. אבל השאלה אם הוא היה יכול. אם הוא היה לעשות מה שהוא עשה עם אינטר, זאת השאלה. לא, הוא לא יכול היה מסיבה אחת פשוטה. פלורנטינו פרס הביא את מוריניו לריאל מדריד כדי ליטול את ההגמוניה מברצלונה, כדי לבנות קבוצה יותר טובה מברצלונה ולקחת אותה בכל התיאורים. היום אנחנו יודעים, הוא לא הצליח בינתיים לבנות קבוצה יותר טובה מברצלונה. ברצלונה טובה שבעתיים לריאל מדריד. מה שברצלונה עשתה היום, לריאל מדריד היא מסוגלת לעשות עוד פעם. ריאל מדריד לא מסוגלת לעשות את הדבר הזה לברצלונה. מה שאתה אומר עכשיו רק מחזק את מה שאמרתי. כי מוריניו יודע שאם הוא צריך לשחק כדורגל יפה מול כדורגל יפה, ברצלונה תנצח אותו. אבל הוא חשב שהוא ואם הוא היה הולך בדרך שלו, עם הפרש שערים 33-6, הוא חשב שהוא בנה צוות כזה. רגע, תסבירו לי, הוא כן ניסה איזה תרגיל בהתחלה, הפך צדדים, היה נראה שהוא שיחק עם דימריה, קצת יותר נסוג, כמעט 5 שחקני הגנה, אבל הם ספגו את השער בדקה ה-5 או ה-6, זה כבר הופך לך את כל המערך, ואז הוא חזר באמת למערך הרגיל שלו, שדימריה בימין ורונלדו בשמאל. אבל מוריניו יכל אוקיי, בואו, אנחנו מקבלים את התקציר, בואו נסכם ונזכר ונתענג על זה שוב. כן, אנחנו בדקה ה-6, וזה הדקה שבה מסי מנסה או להקשיט או להבקיע ופוגש את העמוד. הוא ניסה לבעוט, הוא ניסה לבעוט בצורה מתוחכמת, הוא מסובב את הכדור בצורה יוצאת מהכלל. פדרו עמד שם, אבל מסי פוגש את העמוד. ברסה עם 10 דקות פנטסטיות של שליטה מוחלטת, ואחרי 10 דקות צ'אבי מול קסיאס, 2 חברים לאלופת העולם, אבל צ'אבי עם שליטה אדירה בכדור שמגיע. זה לא רק השליטה, אני חושב שפה אפשר לראות את העוצמה של ברצלונה מהבחינה הזאת של השחקנים מהקו השני שנכנסים לתוך הרחבה ומוצאים את עצמם מול שוער. יש פה גם את המוסרים הכי טובים בעולם וגם את השחקנים שיודעים לברוח לתוך הרחבה הכי טוב בעולם. אחרי 12 דקות הגיע למעשה הבעיטה היחידה של ריאל למסגרת. אנחל דימריה, רכש מבנפיקה, הארגנטינאי הבינלאומי, נעצר אצל ולדס. ואז, אחרי חי דקות, ריאל מתה. איזה שער, פשוט יוצא מהכלל. דוד ויה מקבל משמאל אחרי שברסה החזיקה בכדור איזה 2 דקות שלמות ומסדר לפדרו את ה-2-0 דרך הידיים חסרות האונים של איקר קסיאס. ובעצם פה ויה מתחיל את המשחק הגדול שלו. הוא היה צריך את המשחק הגדול הזה. ויה לא בא טוב לברצלונה. מתחילת העונה, אמנם זה שער שביעי שלו העונה, אבל זה לא ויה שאנחנו מכירים, ואולי המשחק הזה יכניס פה חזרה לעניינים. בדקה ה-31, רונלדו הפרחח מחליט שגם פפ גוארדיולה יכול להיות קורבן לשטויות שלו, והוא דוחף את המאמן של ברסה, מה שגורם להתנפלות כללית של שחקני ברצלונה על הפורטוגלי. זה פשוט מכוער, כי אנחנו רואים שאחרי שהכדור יצא מהידיים של גוארדיולה, באה הדחיפה של רונלדו, פשוט לא יפה. רונלדו שולח כדור חופשי החוצה ועוד מקבל קרן שלא הייתה. זו התרומה הממשית שלו היחידה למשחק, אם היא בכלל ממשית. במחצית שנייה, 7 דקות בתוכה, ברסה פותחת באותו מצב רוח ועולה, עדיין לא עולה. אבל שוב, אותו דבר, אותה פעולה של שחקני ברצלונה, מסי מוביל את הכדור, צ'אבי מאחורנית משתחרר. וגם עכשיו זה יקרה. בוא ננסה עוד פעם. בוא ננסה עוד פעם. לוויה אין נבדל, יש 3-0. ויה עם בישול אחד ושער אחד, ואחרי 10 דקות בתוך המחצית השנייה, קו אחד, אין אופסייד, 3-0 לברצלונה, וזו תוצאה שהיא בהחלט משקפת את מה שמתרחש על קר הדשא, ומוריניו נשאר פוקר פייס. דקה 58,
שוב, ברצלונה עם כדור של מסי כל הדרך לוויה, קסיאס יוצא אומנם ועושה ציפייה לבאות, אבל לא יכול למנוע את השני של ויה תוך 3.5 דקות. מה אני יכול לעשות? הוא בא בטענות לקבוצה שלו ולהגנה שלו, קסיאס. ובצדק, תשמע, הם משאירים אותו פעם אחרי פעם לבד מול החלוצים של ברצלונה, איך הוא לא יבוא בטענות? אז מסי לא כובש בפעם 11 ברציפות, אבל מבשל פעמיים ברציפות. זה 4-0, חשבנו שזה יהיה עד הסיום, אבל הנה בתוספת הזמן ג'פרין המחליף קודם לקרקיץ', הייתה הזדמנות להיות המחליף שכובש, ועכשיו מסי מוביל את הכדור משמאל, וקרקיץ' מוביל את הכדור משמאל, וקרקיץ' וג'פרין שני המחליפים חוברים כדי להפוך את התוצאה הזאת למרשימה. ריאל מדריד ספגה ב-12 גם הוא נתן לו צ'פחה, ראית? גם הוא נתן לו צ'פחה ואותו לא עשו לו כלום על זה. 6 שערים ספגה ריאל מדריד עד שהגיע לקאמפ נו, והיא יוצאת עם עוד 5 באמתחתה. 5-0. וכמובן בדקה ה-92 האדום האולטימטיבי, זה שאי אפשר להימנע ממנו. זה מפתיע שזה בא רק בסוף. זה מפתיע שזה בא רק בסוף. כן, אבל הנה, אתה יכול לראות כאן שוב, הבעיטה הזאת היא של רמוס. רמוס בועט. זה לא דיירה של... אבל הוא קיבל את האדום על הדחיפה. לא, ולא, ואני אומר לכם עוד פעם לא, כי הוא כבר עם האדום לפני הריב עם פויול. הדחיפה הזאת באה אחרי שהשופט כבר מחזיק את הכרטיס ביד. עם העיניים של מוטי לא מתווכחים, אתם יודעים את זה. נכון. בכל מקרה, זה אקורד הסיום של ריאל מדריד. שאגב, זה די מפתיע שהאדום הגיע רק בדקה 93. כי היה הרגשה בדקה 55 שהולך להיות פה אדום. היו להם 7 שחקנים עם צהובים, זה היה ברור שיהיה אדום. וגם ההשפלה של ההחזקת כדור הזאת, זה בדרך כלל מוציא אותך מהעצבים. זה מתסכל. ובזה ריאל לא נפלה. השופט היה יכול לזרוק פה אדום, היו פה בעיה כבר קודם אפשרויות לאדום, אבל... בסדר. טוב, אנחנו עכשיו נסכם יותר בניחותא וגם נקבל תגובות וגם נקבל עדכון של אילביס על חדשות הספורט, אבל קודם כל הכנו בדקה הזאת את המאצ'אפ בין שני הכוכבים, מסי ורונלדו, לראות מה התפוקה שלהם. כרגע זה נראה השוואה מגוחכת ממש. מגוחכת, למרות ששניהם לא כבשו, אבל... לא, אבל תשים לב לסטטיסטיקה, 13 שערים, עזוב מה שהוא עשה עד עכשיו, על הערב, 22 מסירות מדויקות, 2 בישולים, 2 בעיטות למסגרת, אבל זה לא רק הסטטיסטיקה. מסי, בניגוד אולי לרונלדו, אולי לא היום רונלדו, אבל בניגוד לרונלדו, הוא לא לוקח, הוא לא מכריח את המשחק לבוא אליו. הוא רואה גם אם הוא לא מפקיע, אז הוא משתף את השחקנים האחרים, הוא מניע את הכדור, הוא מגיע למרכז השדה, הוא מבשל שערים, הוא בעצם משחק כמו מנהיג שקט אמנם, אבל בהחלט לא לוקח את המשחק אליו, וזה מה שאני אוהב במסי. כשלא הולך יום של הפקעות, אפשר לעשות דברים אחרים כדי לגרום לניצחון. אפשר להגיד שאם רונלדו היה משחק היום בברצלונה, הוא היה מסיים את המשחק עם 3. זה מה שאמרנו לפני המשחק, שהיתרון העצום של מסי זה בשחקנים סביבו, והיום הבנו שהשחקנים סביב רונלדו... זה נכון מה שאתה אומר, אבל זה אפשר להגיד כמעט לגבי כל שחקן טוב בקבוצה אחרת. תביא שחקן חלוץ טוב בקבוצה אחרת לברצלונה, גם יהיה מלך שערים. ברשותכם, כן לבוא בטענות לרונלדו. אם אתה מנהיג, זה משחק שאתה צריך... להשרות איזה שקט, איזה שלווה על הקבוצה, זה לא מה שהוא עשה. אני לא יודע אם אפשר לקרוא לו מנהיג. אפשר לקרוא לו שחקן... אני גם לא חושב שרונלדו מנהיג. לא מנהיג. אבל מעבר לזה, ברצלונה כל כך הרבה יותר טובים, שגם עוד 2 מנהיגים לא היו עוזרים להם, בטח בכושר שלהם היום. זה קשה מאוד לצאת, כי ברצלונה עשו את הדברים בצורה כל כך קלה, פשוטה, מדויקת. אז אוקיי, היה מנהיג, מה היה עושה? היה אומר, חבר'ה, תירגעו. ברצלונה לא נרגעו. קשה מאוד לשחק נגד קבוצה כמו ברצלונה כשהיא משחקת בצורה כזו. זה בלתי אפשרי גם לא לריאל מדריד. כן, היום מוריניו מגלה שלא חשוב כמה אתה מאמן גדול, הכדורגל מספק לנו את ההוכחה שמאמן גדול טוב כשיש לו את כל הכישרונות הגדולים, וביום כזה לא מספיק אף מאמן. אם ברצלונה ממצאה את הפוטנציאל שלה, היא 3-4 דרגות מעל כל קבוצה בעולם, כולל ריאל. בוא נשמע את ז'וזה מוריניו ממש עכשיו במסיבת עיתונאים. לא בטוח שנוכל לתרגם, אבל מן הסתם את שפת הגוף כן נוכל לתרגם. כן, אין צורך בתרגום נדמה לי. Differenza è la differenza di un campionato che sarà אחרי חדשות הספורט אנחנו נחזור אל הסינקים האלה כבר מתורגמים ומעוברתים, אבל ראינו את הפרצוף
רציתי להגיד פרצוף תשעה באב, הפרצוף כ"ט בנובמבר. כ"ט בנובמבר. שזה מוריניו. אלי אילדיס מצטרף אלינו, אבל לפני שנעבור אליך, אלי, בוא נראה אצל האוהדים אי שם בהרצליה. כך נראה השער של ברצלונה כאן בישראל הקטנה שלנו. זה השער הראשון של ברצלונה. אנחנו נהיה אצל סגיב מאוחר יותר. אבל עכשיו, אלי, שלום. שלום. אני שמעתי כאן את הדברים המלומדים. אין ספק שכמו שברסה משחקת, נורא קשה לשחק מולה, אני עדיין חושב שריאל התבטלה היום. הם לא הגיעו למשחק. ראינו את זה גם ראית את זה ב10 דקות הראשונות, הם לא שיחקו. אתה יודע שזה הולך יחד. הכל ברור, עדיין ריאל, כמו שהיא נראתה עד העונה, עד עכשיו בעונה הזאת. כן, אבל יש דבר אחד שמאוד קשה לעשות בכדורגל, זה לשחק טוב כשאין לך את הכדור ברגל. הכדור היה רק אצל ברצלונה. 67%. שברעל חטפו את הכדור. אתה ראית אותם עושים משהו נחמד? או עשו משהו חכם עם הכדור? מנסים ללכת לבד ולא נסו לעשות משהו משחק קבוצתי. אבל זה מה שהם עושים כמעט כל הזמן. אבל זו הגדולה של ברצלונה, שהם יודעים ללחוץ גם כשהכדור לא אצלם, לחטוף אותו מהר ולצאת. הכל נכון. בקיצור כולם צודקים. הכל נכון, עדיין ריאל התבטלה כמו שלא הייתה צריכה להתבטלה. וגם אם התבטלה, וגם אם היו שם אלמנטים כאלה, עדיין הדבר הכי גרוע שקרה למוריניו הערב זה לא ה-0-5, לא התבוסה הגדולה בתולדותיו כמאמן, אלא ההכרה שמה שהוא בנה בריאל מדריד לעונה הזאת לא מגיע לקרסוליים של היריבה שלו. כנראה, לפחות ממה שראינו היום. אבל אתה יודע מה אבי, עם כל ה-5-0, אנחנו נצטרך... גם אם ריאל תהיה אלופה. זה נכון, אבל אם ריאל תהיה אלופה, אז זה יספק אותו. אז ישכחו את התבוסה הזאת. חכה. אוקיי. אני רואה שלא בא לך בעצם לעשות חדשות, בא לך על קשקש לא, אני יכול פה, אתה יודע, זמן קריאת שמע של שחרית, אפשר להמשיך לדבר על המשחק. אז יפה. אבל בכל זאת חדשות. תקתק קצת, טיקי טקה חדשות. ואחרי זה נמשיך להתלהב ולחזור ולהתלהב ולקבל תגובות. גם נדב, אם חסרה פה התלהבות, נדב יעקב יצטרף אלינו. תגובות, סינקים, אך תחילה חדשות. אז שלום לכם, לילה טוב, חוץ מהקרב בקאמפ נו, היו עוד כמה אירועים בספורט. בליגת ווינר אצלנו נערך סוג של קלאסיקו אם תרצו, נתניה מול מכבי תל אביב, כששני שחקני עבר קלאסיים בכל קנה מידה, רובן עטר ואבי נימני נפגשו על הקווים, זה קרה בקופסה. נימני בחר להשאיר את מדוניאני על הספסל, התל אביבים בלבן פתחו בלחץ גדול על השער של נתניה, דקה שביעית בוזגלו עם ההזדמנות הזאת. רק 60 שניות חלפו ויואב זיו מצא את אלירן עטר וזה 1-0 למכבי תל אביב. בישול מצוין של זיו לעטר שככה נראה מוריד הרבה לחץ מהכתפיים של נימני ומזרחי. ההזדמנות הראשונה של נתניה הגיעה רק בדקה 22 שכן עזרא בעד כדור שהלך ליד הקורה. בדקה ה-33 אלירן עטר שוב מצא את עצמו מול השוער של נתניה ושוב זה נגמר עם כדור ברשת. 2-0 תל אביב. אין נבדל, קרופניק עם טעות קשה מאוד משאיר את עטר לכבוש את השני שלו במשחק. בוזגלו אגב היה אחראי לבישול היפה הזה והקבוצות ירדו לנוח כשמכבי תל אביב מובילה 2-0. 14 דקות בפתיחת המחצית השנייה, אוראל דגני שחרר פצצה, מה זה פצצה? אבל שטראובר היה ערני. נתניה המשיכה ללחוץ, 5 דקות מאוחר יותר מוגרבי שחרר בעיטה וגם הפעם שטראובר היה במקום. 9 דקות לסיום, מאור עשור בחן את שטראובר ששוב עמד במשימה בהצלחה. זה נגמר עם 2-0 חשוב למכבי תל אביב שחוזרת לנצח אחרי 2 הפסדים רצופים. באופן אישי אני חושב שהיה לו משחק טוב בלי קשר לגולים, וגם רוברטו היה לו משחק טוב וגם מאור היה לו משחק טוב, וכל מי ששחק היום באמת היה לו משחק טוב. החבר'ה רצו והם נלחמו והם נתנו מעצמם ושילבו את זה עם כדורגל איכותי, אז אנחנו מאוד מרוצים. אבל שזה שאתה ספגת את האש עזר בעצם לקבוצה והוריד מהם את הלחץ? זה טוב מאוד, אני מוכן לספוג כל הזמן, העיקר של השחקנים יהיה רוגע ושקט והם יכולו להביא את היכולת שהם לידי ביטוי במגרש.
כל השאר לא מעניין, לא מתים, לא מכללות ולא מצעקות ולא משום דבר אחר. כשמנצחים תמיד אפשר לחייך. הניצחון הזה מעלה את מכבי תל אביב למקום הרביעי בטבלה, ובעקבות ההפסד של הפועל אתמול היא נצמדת אליה. אלי, מה השינוי הגדול שנימני ומזרחי עשו היום? מערך יותר התקפי, שיטת משחק אחרת? למען האמת לא ראינו את המשחק, היינו מרוכזים במשחק של ברצלונה, אבל אני חושב שבעצם הם הרגיעו את העניינים שם. מכבי תל אביב הפסידו 2 משחקים ברציפות, היה מין לחץ בלתי רגיל, וזה מועדון שכל הזמן יוצר וצובר לחץ, ואני חושב שאבי נימני עם הניסיון שלו, וראינו את התגובה שלו אחרי המשחק, נכון, אתה צודק, שאחרי ניצחונות קל לומר, להגיד, אני מוכן לספוג, אבל אני מכיר את אבי, זה היה לו קשה אולי כשהוא ספג את הכללות ואת הצעקות, אבל מצד שני הוא יודע לקחת את הדברים בפרופורציה, הרגיעו את השחקנים, עשו אולי איזה שינוי 2 בהרכב, מדוניאנים בחוץ, ואני חושב שזו החלטה נכונה, כי מדוניאנים, מי ששם לב מתחילת השנה, אולי ממש במשחקים הראשונים נתן איזה 2-3 שערים, אבל אני לא חושב שהוא שחקן כזה גדול, הוא שחקן טוב, הוא לא כזה גדול, עשה את השינוי מה שצריך, זיו הלך ימינה להיות מגן ימני, אולי סוף סוף מצאו מי שישחק שם בתפקיד הזה, ועם השקט ועם קצת נחישות, מכבי תל אביב קבוצה הרבה יותר טובה מנתניה, והם ניצחו 2-0. אז זה לא טוב, השאלה גם באמת אם זה שחרר את הלחץ מעל מכבי תל אביב. לחץ תמיד יישאר שם. הלחץ עובר ממשחק למשחק. זה לא משנה מה. כמו שמפסידים משחק ועושים, כבר רוצחים אותם, אז אחרי ניצחונות כבר חוגגים. אבל משהו נתניה, כאילו מה חסר להם? זה שהם צעירים מדי, זה שהם לא מבושלים מדי? תראה, נתניה הרימה את הציפיות מעצמה בזה שהיא פתחה את העונה טוב. כמו שהיא פתחה. הייתה קבוצה שבתחילת העונה חשבו שהיא תהיה קבוצת תחתית, פתחה את העונה טוב, עשתה כמה ניצחונות יפים, פתאום דיברו עליה דברים טובים. מסתבר שבכל זאת בסופו של דבר זו קבוצה שמנסים לייצב אותה עם שחקנים צעירים, לא בתקציב גדול. וזה כנראה מה שהיא שווה. השאלה הגדולה זה אם הם יישארו שם או שימכרו אותם תוך שנה-שנתיים ויעשו קופה. אצל נתניה הקיזוז ביכולת הגיע כבר באמצע הדרך. אוקיי. חברים, בואו נלך לקלאסיקו הפנטסטי שהיה הערב. אנחנו חשבנו ש6-2 ולפני שנתיים לא יכול לחזור, אז חשבנו. קפה למוריניו, זו הייתה הכותרת בתרגום חופשי באס. Ángel Sergio Ramos aguanta Iniesta, se escora en el centro, el pase en profundidad y va para Xavi. טוב, באתרים הספרדים כמובן שהכותרות ממש חוגגות, השפלה, זעק המרקה, המונולוג של ברסה, אורגזמה בקמפנו, ועוד אין סוף כותרות שפשוט לא ידעו איך לתאר את החגיגה של ברצלונה על ריאל הערב. כתב יעקובי כמובן שהביא לנו עוד כותרות מהערב המדהים הזה בקמפנו בהמשך. עוד ידברו על זה בכל השבוע הקרוב שם בספרד, אין ספק. כמובן שברצלונה עוברת את ריאל ועולה למקום הראשון בעקבות הניצחון המרשים הזה שלה, ושימו לב לריאל שכמעט מכפילה הערב את כמות הספיגות שלה מ6 ל11 רק בעקבות המשחק הערב. אנחנו חוזרים אלינו בהפועל אשקלון, ארוחות סוערות אחרי שהקבוצה לא הבקיעה כבר 5 משחקים. הבעלים פרוספר אזאגי פוצץ את האימון היום במחאה על היכולת העלובה של השחקנים שלו. זיו אברג'יל מוסר לנו שאזאגי כנס את זורן מנטששווילי ב-20,000 שקלים בשל האדום המיותר שהוא ספג מול חיפה. ערן לוי נקנס ב5,000 שקלים בגלל התנהגותו אחרי שהוא הוחלף. השניים גם קיבלו הוראה להתאמן היום לבד, ואת ההוראה הזאת לוי מאוד מאוד לא אהב. 5 שחקנים נוספים נקנסו ב1,000 שקלים כל אחד, ובסך הכל הבעלים הכניס היום לא פחות מ30,000 שקל לקופה מקנסות, וזה אפילו לא יום של משחק. המחזור השביעי בליגת לוטו בכדורסל ננעל הערב בקרב תחתית לוהט בין חולון לאשקלון. אנחנו נכנסים הישר לרבע האחרון אחרי ששתי הקבוצות היו צמודות במשך כל המשחק. חולון בצהוב ניצחה רק במשחק אחד העונה, והערב החבורה של פרנקו לא רצתה לאכזב את הקהל החם שלה. דקה ורבע לסיום, טרנר מאשקלון הלך לקו, קלה פעמיים, צימק לנקודה. חולון יצא להתקפה, ומשום מה ניר כהן החליט לנסות שלושה, זה מה שיצא לו. בצד השני לאשקלון הייתה הזדמנות לעלות ליתרון, אבל גם שם זה לא הלך. עכשיו הגיע תורו של מורן רוט לקחת אחריות.
8 שניות על השעון, רוט לוקח את הכניסה בפנים, וגם עבירה. יופי של מהלך של רוט שגומר למעשה את הסיפור. חולון עם ניצחון חשוב מאוד, 84-80. אחרי המשחק הזה הערב חולון עולה למקום השמיני בטבלה, אשקלון יורדת למקום האחרון. ביום אחרי הניצחון הגדול בנוקיה, הקבוצה של דן שמיר קיבלה חיזוק מאוד מעניין. מייסיו בסטון, שזכה עם מכבי תל אביב בשתי אליפויות יורוליג, חוזר לישראל, הפעם כשחקנה של בני השרון. עומר בנוביץ' שלנו מוסר שבסטון בן ה-34 עבר בדיקות רפואיות, נפגש עם שמיר ומחר הוא יצטרף לאימונים. I know they have some great guys. I know Lee Naylon, and I know I heard of Sean James, heard a lot about him, young player. So I want to come in and help out Sean and whoever else I can on the team, and and have a fun year. I'm in good shape. I haven't played in the game in over a month. I haven't had a practice in over a month, so it's going to take me time to to get my legs back under me and practice a little bit, but. I'm still the same high jumper, block shots, whatever. I can do what I need to be done. אינדיאנה פייסרס מעולם לא ניצחה את הלייקרס בסטייפל סנטר, וזה כולל 3 הפסדים בגמר של שנת 2000, אם אתם זוכרים. לפנות בוקר הפייסרס שוב פגשו את קובי בריינט במגרש הביתי שלו, ושוב התקשו לעצור אותו. אינדיאנה אמנם מובילה רוב המשחק, אבל בריינט עם 41 נקודות, סימק ל3 בלבד, הוא עשה את זה דקה לסיום. רוי היברט עם 24 נקודות החזיר את היתרון ל3, ולקובי היה צ'אנס לשלוח את המשחק הזה להערכה. הזריקה הזו הלכה החוצה, אבל קובי קיבל עוד הזדמנות. קיבל ושוב החטיא. מזל טוב, אינדיאנה עם ניצחון ראשון אי פעם בסטייפל סנטר. והלילה למעשה ממש עוד מעט ב2:30 מיאמי הנוצצת עם 4 הפסדים ב5 המשחקים האחרונים תארח את וושינגטון עם שידור ישיר בספורט 5. באמריקה מדברים בעיקר על התמונות האלו, בהן רואים את לברון ג'יימס נתקע במקרה או שלא במאמן הצעיר אריק ספולסטרה, אולי בעקבות הביקורת הנוקבת שספולסטרה הטיח בלברון על חוסר רצינותו, והוא עשה את זה בפני כל שחקני מיאמי. אז הלילה הם ביחד מול וושינגטון, יהיה מעניין. ובואו נראה עכשיו את הדברים שמוריניו אמר מיד בסיום המשחק. Es la mayor derrota de mi carrera, nunca había perdido por 5-0, eso sí, sin duda. Pero es una derrota fácil de, como se dice, de digerir, muy fácil de digerir, porque es una derrota sin posibilidades de ganar. No es de esas derrotas que tú te quedas con un sabor difícil de aceptar, porque no merecías perder y has perdido. כן, דברים... מה? בסדר, נו, מה? הוא אומר מה שהיה, אומר את האמת. אם ההבדלים הם כאלה, אין לנו שום סיכוי. אין לנו שום סיכוי, כן. אבל קצת מר לו בפה בכל שעה. הרבה אבל הוא חייב לומר את הדברים האלה. יש עוד ליגה, יש עוד אירופה, הוא חייב לתת לשחקנים שלו את ההרגשה שהדברים... אגב, הדברים האלה קורים בין ברצלונה לריאל מדריד לא מעט פעמים, אז זה בסדר. הפעם זה בצד שלו. כן, עכשיו המשימה שלו מאוד מאוד קשה, להרים אותם חזרה למקום שהם היו. תכף נרחיב גם על העניין הזה, עוצרים את הסחף הזה שנוצר. אז אנחנו סיימנו, נזכיר רק שאחרי שאתם תסיימו פה את העניינים, יש עוד יציאה עיתונות הלילה, מחר ב7 מהדורת חדשות, גם ב11 בשעה רגילה, חוזרים לעניינים. יפה, אז יש לכם עוד לילה ארוך ונחמד ולבבי לפנינו, גם הסיכום שלנו, גם יציאה עיתונות מיד אחרינו, ונדב יצטרף אלינו מיד ויספר איך הוא חווה את המשחק הזה. אתם רואים, אנחנו מסיימים לתרגם גם את התגובות שאחרי המשחק, וגם הייתה לנו חידה והתלבשה לנו החידה. כן, התלבשה לנו התוצאה הגבוהה ביותר במפגשים בין ברסה לריאל בכל המפעלים. התשובה הנכונה היא תשובה ב' 11-1 1943, חצי גמר הגביע הספרדי, הקופה דל ריי, 3-0 לברצלונה במשחק הראשון בקאמפ נו, 11-1 לריאל מדריד בגומלין. שיחקו אז באמצע מלחמת העולם השנייה
בגביע הספרדי, ריאל מדריד ניצחה 11-1, אבל זה עוד בפזטות, ביורו, ה-5-0 זה יותר גבוה. בדיוק. יפה, והפוטר משה קרסנטי מעכו עומד לקבל נת, ISP-GSM פלוס, הרשת המהירה של פלאפון. מסוק יורד טילים של אירהוקס בדיאמנט. ארינה, תתקשרי אליי. מנוי פייס, כוכבית 3990. משה קרסנטי עכשיו בלחץ, הוא עומד לקבל. לא, אבל הוא קיבל את כל המתנות האלה. שלום לאדם. אהלן. גם, אבל אתה קיבלת. אני קיבלתי רק תיקון אחד, אבי, היסטורי. כי גביע המלך זה מאז שהמלך חזר. בתקופה היא זה היה קופה דל גנרליסימו, דל גנרליסימו של פרנקו כמובן. אז אתה יודע, למען ההיסטוריה. גם אני שמח ללמוד. זה משהו אחר. נו, איך היה לך? שמע, משחק היסטורי. אני חושב שזה בברצלונה סופרים 16 שנים מאז ה-5-0 הקודם של רומריו. אנחנו זוכרים את המשחק הזה. כשגוארדיולה שיחק, היום הוא מנצח כמאמן, זה 5 ניצחונות רצופים. מאז שהוא הגיע, וזה לא סתם ניצחונות. זה היה 6-2 לפני שנתיים, וה-5-0 הזה עכשיו. והניצחון הזה ידובר עוד יותר בגלל שזה מול מוריניו. אין ספק בכלל. כי אמרו שלפני המשחק הזה, שריאל איפשהו סגרה את הפער. האיש הובא, בוא לא סחור, האיש הובא כדי לנצח את המשחקים האלה. ברור. לא רק זה, אמרו שאם הוא ינצח את ברצלונה פעמיים ולא ייקח את האליפות, זה עדיין יהיה הישג מספיק טוב שהוא ישלם לו את אם הוא ינצח את ברצלונה פעמיים הוא ייקח אליפות. הוא כנראה ילך עליי. זה כבר לא יקרה. לא, תיאורטית. בואו נצלם בשיחה הזאת את מירי נבו שזכתה לראות את הדבר הזה ממש במגרש. היי מירי. וואו, באמת זכיתי. זכית. אני קיוויתי שיקול איזה שער 2 על 5, לא חלמתי בכלל. אבל ספרי לנו, הרגשנו את זה גם מכאן, הקאמפ נו היה באקסטאזה, לא? הקאמפ נו התחיל ברגוע, כי הם היו קצת בלחץ, ושרו שירים לרונלדו, שירים מאוד לרונלדו. בכלל, הקהל של ברצלונה, בראש ובראשונה עסוק בלרדת לחיים של מוריניו וקריסטיאנו רונלדו. זה מה שעניין אותם כל המשחק, וגם אחרי שכבר פלו ודחו עליהם והכל, הם המשיכו לשיר שירים לרונלדו ולמוריניו. זה לא יאמן, כמה הם מתאהבים את השניים האלה, זה מדהים. מירי? אבל ככל המשחק התקדם, האקסטאזה בקהל, אני אפילו קשה לי לדבר עכשיו מרוב שהאקסטאזה מדבקת פשוט, אין מה לומר. מירי, השיחה שלנו קצת מקוטעת, אז נאלץ להיפרד ואת תאלצי ללכת לחגוג ברמבלס, אני מתנצל. יכול לפטט איתנו, אבל כנראה שתצטרכי ללכת לאכול באיזה מסעדה טובה ולהצטרף לחגיגות, אני מתנצל. כן. תודה מירי, לילה טוב, אני חושב, אפילו במקוטע, הרגשנו אותה. וואו. אוקיי, מיד אנחנו, בוא נראה עוד פעם את הגולים. בא לכם? בוא נראה עוד פעם את הגולים. טוב, אז זה התחיל אחרי פחות מ10 דקות, עם הבישול של איניאסטה לצ'אבי, שני השחקנים הנפלאים האלה שביחד הם השחקן הכי טוב בעולם. נכון. אם תשם אותם אחד על השני, בגובה של רונלדו בערך. וכמובן שלא הנבדל, מה שאני אהבתי פה זה המסירה של איניאסטה, הוא לא מסר, הוא נתן לו חזק, כי הוא יודע שרק ככה זה יעבור. עם עוצמה. זה הגיע מהר מאוד השער הזה, ותוך 8 דקות הגיע גם השני, ושוב צ'אבי הוא זה שמהנדס פה את הכל. הוא מזיז את הראש, רואה לאיפה לשלוח את הכדור, דוד ויה פה, אני חושב שיש טעות של קסיה. כן. למרות שהוא היחיד ש... אבל זה כדור קשה. נכון. זה טעות שיכולה לקרות. אבל עוד 2 גולים נשכחו לו את זה. כי אם נעבור על כל השחקנים של ריאל מדריד, אני חושב שקסיאס היה היחיד שקשה לבוא אליו בטענות. אי אפשר לומר לגבי אף אחד. כולם אפשר... לא יודע אם טענות, אבל כולם היו באותה רמה. כן, דוד ויה מבקיע. נראה לי שכשמוריניו יראה בלילה שוב את המשחק ואת הגולים, הוא ישאל מה קורה עם הבלמים שלי. מוריניו יראה את הגולים שוב את התוצאה וישמע את מה שהוא אמר במסיבת עיתונאים, הוא יבין איזה שטויות הוא דיבר במסיבת עיתונאים. הוא ידע, תוך כדי הוא אמר לעצמו איזה שטויות אני מדבר. אז דוד ויה מבקיע את השני שלו, וגם השער הזה מגיע מבישול של מסי,
כנראה שדוד ויה חיכה, אתה יודע, הוא שמר את הגולים, הוא לא הבקיע לא נגד פנתינייקוס, לא נגד אלמריה, אלו משחקים, נדב, משחקים גדולים, משחק ענק, הוא פעם ראשונה משתתף בקלאסיקו. והוא שיחק כאילו היה בו 10 פעמים. אלה משחקים שמכניסים אותך, או מביאים אותך למה שציפו ממך, וזה המשחק שאולי יביא את ויה ליכולת של ולנסיה. ובשער הזה אני חושב, ברצלונה שמחה יותר מכל השערים האחרים, מכמה סיבות. קודם כל כי זה 5-0, ויש הבדל בין 4 ל-5, ראיתם את כל האוהדים וגם את השחקנים עם היד ככה קדימה, וזה דבר, זה המניטה, זה מאוד מאוד דרמטי, מאוד מאוד חשוב. יותר נוח לסמן גם ככה משהו. נכון, אתה צודק, אבל זה מזכיר גם את סטויצ'קוב שעשה ככה על הספסל, אז בניצחון של רומריו לפני 16 שנה ב-94. חמסה. ואמר קודם מוריניו שזה ההפסד הגבוה ביותר בקריירה שלו, 464 משחקים הוא מאמן. אף פעם לא הפסיד 5-0? 460. זה גם ההפסד הראשון שלו, זה ההפסד הראשון שלו כמאמן ריאל מדריד כמובן, זה ההפסד הראשון שלו מאז שברצלונה ניצחה את אינטר 1-0 וזה לא הספיק לה להגיע לגמר האלופות, ולריאל מדריד עצמה זה הפסד ראשון מאז שהפסידה לברצלונה 2-0 בברנבאו. אבל אני רוצה להגיד, 26 אני רוצה לשאול אותך עוד משהו נדב, אם זה היה מנואל פלגריני היום, הוא היה או מתפטר או מפוטר? לא, כי גם אחרי מתפטר לא. אני לא חושב, אבל לא בשלב כזה של העונה. כן. ואני אומר לך שמוריניו הפסיד היום 5-0 לברצלונה כמו שהוא הפסיד. יש לו חוזה לכמה שנים בברצלונה? 3 או 4. 3 או 4. אם הוא יישאר שם עוד 3 או 4 שנים, הוא לא יפסיד ככה לעולם במשחק חוץ לברצלונה, כי הוא לא ישחק כמו שהוא ישחק היום. אז זאת אומרת, אתה מוטי אומר שמוריניו הוא הפסיד את המשחק. מוריניו הפסיד את המשחק היום. כי מוריניו היום שיחק כמו שהוא לא רגיל לשחק. אולי השיטה גרמה ל-5-0, אבל לא מוריניו הפסיד את המשחק. מוריניו הפסיד את המשחק כי הוא שינה את הקו המחשבה שלו. ריאל מדריד גם יותר מתגוננים. ביכולת של ברצלונה היום, אגב, הוא התחיל קצת נסוג. הוא קיבל גול בדקה שם הייתה. ב-20 הדקות הראשונות הם נתנו לברסה לכדור בלי... אני לא חושב שיש קבוצה שמסוגלת ללחוץ קבוצה כמו ברצלונה. אי אפשר ללחוץ אותה. אבל בשלב מסוים הם כן התחילו ללחוץ. מה שמות אומר זה שמוריניו טעה בהערכת הפערים האמיתיים, נכון? אני חושב שכולם... הוא היה צריך לשחק. אני חושב שגם בברצלונה לא אני מציע, בוא נשמע את האיש עצמו. בוא נשמע את האיש עצמו במסיבת העיתונאים לפני דקות ספורות. Ilusionado porque me esperaba mucho más. Pero los jugadores como colectivo también, y los jugadores individualmente también. Si tú vas a preguntar a uno por uno si pensaba hacer un mejor partido, obviamente todos te van a responder, estoy ilusionado, me esperaba mucho más, me esperaba hacer mucho más. No es muy difícil de entender que todos salimos con esta sensación. ציפתי ליותר היה כתוב בטלוויזיה, כי אנחנו מתרגמים מכדורגלנית ספרדית לכדורגלנית בעברית. כן, הוא ציפה ליותר. כן, מוטי, אתה אמרת לי 3 פעמים לפחות בשבועיים האחרונים, ברצלונה קבוצה הרבה הרבה יותר טובה מריאל מדריד. נכון. אז איך מוריניו לא יודע את זה? הוא ידע את זה, אני חושב שמוריניו התנהג לא כמו מוריניו. אבל אני לא מבין, מה הוא שינה כל כך היום? מה הוא שינה כל כך? הוא לא שינה. ובאופן טבעי הוא היה משנה. אני לא חושב שבריאל מדריד זו אינטר, ואינטר היה לו את הכלים לעשות את זה. אנחנו דיברנו בחוץ, מוטי, ואתה אמרת משהו. אינטר ניצחה 3-1 בראשון, והם באו כדי להגן על היתרון. אבל אתה אמרת משהו כשישבנו בחוץ. מוריניו, כלפי עתו, הפך אותו משחקן חלוץ למגן, והוא דרש לא יכול לעשות את זה. בואו לא נשכח למה. כי הרחיקו להם את מוטה, ולא הייתה לו ברירה, והוא יכול להחליף. את רונלדו הוא לא יכול להפוך למגן. אני אמרתי שמה שמוריניו עשה לאינטר, שהוא לקח שחקן כמו סמואל אתו והפך אותו למגן במקום חלוץ במשחק אחד, הוא גם לא יכול לעשות את זה פה עם קריסטיאנו רונלדו. הוא לא יבוא ויגיד לו, תשמע, אתה תהיה היום מגן ימני, כי קריסטיאנו רונלדו יגיד לו שהוא לא מוכן. נכון. אבל מוריניו יכל לקחת היום את דימריה או את אוזיל ואת שניהם להושיב בחוץ מדקה ראשונה, לשחק עם 2 שחקנים יותר הגנתיים וליצור מערך הרבה יותר צפוף, כמו שמוריניו עושה כשהוא רוצה להוציא תוצאה. אבל שהוא הכניס את לסאנה ביארה במחצית השנייה, זה היה מאוחר מדי. זה היה כבר גמור. זה היה כבר גמור. אני חושב גמור, אבל לא עזר, הוא חטף עוד 3 עם הרכב היותר הגנתי. אני חושב, אבי, בסופו של דבר של ברצלונה, זה באמת, הייתה כותרת אחת באחד מאתרי האינטרנט, המונולוג של ברצלונה. תראה, שים לב להתקפה הזאת, כמה מסירות
אין קבוצה שיכולה ללחוץ. הם ניסו פה ריאל מדריד, הם מגיעים לשחקן וטק, הם מזיזים את הכדור אחרי שברצלונה עם תנועה. שים לב כמה מסירות ואנחנו נראה את הגול השני, זה ממש לפני הגול השני, עוד מסירה ועוד מסירה, ופה ריאל מדריד 11 שחקנים נמצאים בחצי המגרש שלהם. זה לא שעכשיו המשחק היה פתוח וזה התקפה מתפרצת, הם התחילו את ההתקפה לפני חצי דקה והם עדיין מחזיקים את הכדור, וריאל מדריד לא מצליחים אפילו לגעת בכדור. ואני חושב שהכותרת אתה יודע, אבל שים לב איפה הם מתגוננים, תראה איפה הם מתגוננים, זה לא משנה כבר מי משחק, 11 שחקנים התגוננו, ועוד מסירה ועוד מסירה, זה יגיע בסופו של דבר לצד שני, ונראה את הכניסה של פדרו מהצד הימני לכיוון האמצע. שים לב כמה מסירות בהתקפה הזאת. ככה משחקים כל הזמן. אוקיי, זה מה שאני אומר. ככה ספרד זכתה במונדיאל. האם ריאל מתנפלת פה מספיק? עכשיו מקבל ויה, ושים לב פדרו איפה מתחיל את התנועה, מצד ימין הוא כבר רואה, הוא מתחיל את התנועה שלו הרבה, עושה ספרינט ונותן את הגול. זה לא רק היכולת של ברצלונה להניע את הכדור, זה ההבנה של השחקנים, הם יודעים ברגע שוויה קיבל את הכדור, לא בהכרח פדרו היה מקבל את הכדור, אבל הוא נמצא שם שאם הכדור יגיע לאזור הזה הוא יפקיע את השער, וזה מסמל ומאפיין את ברצלונה. כשאתה בשידור אמרת את זה, כשהתחיל המהלך הזה נדב, אתה אמרת בשידור, זה מזכיר את ספרד במונדיאל. ואני ישבתי כאן באולפן וצעקתי, נדב, זה לא מזכיר את ספרד במונדיאל, כי לספרד לקח 70 דקות להבקיע, וברצלונה... אין קשר. לא, ברצלונה... מבחינת סגנון משחק. אני יודע, הסגנון אבל של ברצלונה היה דורסני. משהו אומר שספרד זה ברצלונה מוחלשת. נכון, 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 מה לעשות? אוקיי, דיברתי קודם על בין הבלמים, דיברת על זה הרבה במהלך המשחק, אני זוכר, בין פרשנות פרטית. אפשר לעשות, אתה מוכן ללכת לאנשים הביתה ככה לתת? זה תענוג. לא, אני חושב שיש תשלום סמלי. אז דיברת, הכניסות מאחור. הכניסות מאחורנית של שחקני הקו השני של צ'אבי ושל אינייסטה. אנחנו נראה את זה כאן, זה גם בשני השערים הראשונים זה קרה, הנה כאן, הכניסה של צ'אבי, אין הרבה קבוצות בעולם שיש להם גם מוסרים ברמה הזאת שמכניסים את כדורי העומק, וגם שחקנים שבאים מהקו האחורי ובורחים לתוך הרחבה, הם עושים את זה בצורה מושלמת, בכלל לא, הם עושים את זה, כל הזמן הם עושים את זה, אבל אין, תסתכל, כל הבריחות האלה של שחקנים מאחורנית עם כדורי העומק, זה צריכים שני דברים בשביל זה, את השחקן שעושה את התנועה פנימה, ואת השחקן שיודע למסור את הכדור פנימה, ולברצלונה יש את זה בצורה מושלמת. וששניהם במיומנות שווה, זה לא משנה באיזה צד של המסירה. גם התנועה ללא כדור, גם המסירה המדויקת, גם הבריחה של השחקנים פנימה. ועדיין, on top of all that, הכישרון הכביר לקבל את השחקן שמתגלגל לך על הרגל, להסתובב בחצי אינסטינקט הזה, זה כבר הטכניקה האישית של כל הטכניקה ולהקשיט מעל קסיאס. בגלל זה ברצלונה היא אלופת העולם, סליחה, ברצלונה רוב השחקנים היא אלופת העולם, לא, אבל השחקנים שלה בעצם הבסיס של אלופת העולם, זה לא במקרה, הכישרון שלהם נוטף מהם. בגלל זה אנחנו גם אומרים שאנחנו זוכים לראות את הקבוצה הכי טובה ששיחקה אי פעם כדורגל, ואני לא יודע אם בעתיד גם תהיה שוב קבוצה ברמה הזאת, קשה להאמין. ואיך אפשר להסביר את זה שבמשחק הזה, לאו מסי, אתה יודע, הוא זו הגדולה שלו, דיברנו על זה קודם, היו לו משחקים פי 100, אבל הוא לא מכריח את המשחק אליו, הוא לא מאלץ את הכדורים להגיע אליו, הוא מנסה ללכת בכוח. יש ימים שהוא לא יצליח לעשות את הסללומים שלו, אז הוא מבשל שני שערים, הוא נוגע הרבה בכדור ובולט. מדברים על כולם, וגם בפתיחה לפני המשחק לא הזכרנו את זה, אבל אני חושב שאתה מסתכל על כדורגל גם בתור מאמן לפעמים, אני מסתכל על זה ובעיקר אני חושב אני מסתכל על שחקן כמו בוסקץ, אף אחד לא מדבר עליו, אף אחד לא מזכיר אותו, אף אחד לא מצלם אותו בכלל, והוא על המגרש הוא פשוט גאון כדורגל, כי כדי שצ'אבי ואינייסטה ומסי ופדרו וויה יעשו את כל מה שהם עושים, וצריכים איזה אחראי מבוגר בתוך המגרש, מבוגר, לא חשוב, אבל מבחינת מה שהוא עושה, הוא אחראי על כל מה שהם יכולים לעשות, הוא אחראי לזה. חילוץ כדור, פשוט מדהים. דיברנו כל כך הרבה על קשרים אחוריים. וגוארדיולה היה כזה. יפה, אם דיברנו על מעט בגרות, בוא נוסיף גם מעט בגרות לשידור הזה. סגיב פרידמן עם הקהל שלו. כן, כך מגיבים האוהדים הישראלים שנשארו כאן בישראל. לעומת הישראלים בקאמפ נו.
משום מה עם בגדים של מילאן, אבל בואו לא נדקדק בקטנות כאן. זאת החגיגה. כמו שאתם מבינים, יש כאן באולם הזה גם אוהדי ריאל מדריד עצובים. יפה, אז זה הקהל שאותו ליווה סגיב פרידמן הערב, וזהו סגיב פרידמן עצמו. סגיב? מודי, לפני המשחק הייתה התערבות, מי שמפסיד מנקה את המקום, אבל אוהדי ריאל כולם ברחו, אני נקה עם סמרטוט אדום. בינתיים רשות הדיבור לאוהדי ברסה. איתן! Blaugrana al vent, un crit valent, tenim un nom סטוטו, ברסה! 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 חבר'ה, זה לא המנון, זה לא המנון. נמני להיות איתך בכל דקה אוהבי, נמני, אני נשבע להיות... אל תקלקל את החגיגה. אני יודע לשחק כדורגל, שחקתי הרבה שנים כדורגל, פעם ראשונה שאני רואה קונוסים בצבע לבן. זה אינייסטה ישראלי. ביי מודי. סגיב, תודה רבה, וכן, פרשנות אנחנו מקבלים, כן, אף פעם... אבל היום... כן, בדיוק. קונוסים בצבע לבן. סגיב היה בסדר, גם השיר שלו, הם ניצחו היום. שילב את שני הניצחונות ביחד. כן, גם מכבי תל אביב אכן ניצחו הערב. בוא נשמע את המאמן המנצח, לא אבין, גוארדיולה. El duelo pueden decir, entre los dos mejores equipos del mundo. Con este resultado tan claro de 5-0, ¿es ahora el Barça el mejor equipo del mundo? No. Intentamos jugar bien. Tenemos de tener la humildad para que el tiempo decida sobre lo que fuimos o hemos sido durante esta época. Es decir, ahora es muy fácil decir que somos mucho mejores que ellos, cuando no es verdad. Hacemos cosas distintas y hoy ha sido el partido. אבל הוא נראה סחוט, הוא נראה כאילו המשחק הזה סחט אותו. זה סוחט, אבל זה גוארדיולה, זה מה שמאפיין אותו לאורך כל הדרך. הוא לא, אף פעם לא, אתה לא רואה אותו בעננים, אתה לא רואה אותו בדאון יותר מדי. הוא רגליים על הקרקע, הוא יודע שיכולות להיות גם תקופות יותר קשות. הוא מחר יעשה אספה ויראה להם את הדקות הלא טובות. בואו נראה מה... כן, לחתום לא צריך להעיד על סרטו. אינטרנט. טוב, זה נראה לי ישן, הרביעי של ויה, היו כבר, בזמן 4-0, היה עוד שער אחד אחרי זה, ברסה עושה את הגוליאדה על מדריד, זה עדיין בשלב של 4-0, כן, פה מישהו קצת מהר מדי, בסופו של דבר ראינו גם כותרות אחרות, מונולוג הסולגרנה, מונולוג זה יפה באמת, זה מונולוג הם מדברים עם הכדור, זה ככה זה. וגם האתר שלנו, כל התגובות וגם התקציר והכל נמצא כמובן בספורט5.co.il. יפה, יכול מאוד לפטפט על המשחק הזה עוד ועוד, אבל בואו ניתן קצת לצופים בבית לפטפט עליו, בואו ניתן לאנשי יציע העיתונות להתפעל גם הם מהמשחק הזה, מההצגה המדהימה שראינו הערב. אז עד כאן הקלאסיקו להפעם. בשבת ריאל מדריד פוגש את ולנסיה, ברצלונה את אוססונה, נכון? כן. אנחנו נתראה בשבוע הבא בליגת האלופות כמובן, עם אותן קבוצות בדיוק, חוץ מאוססונה. תודה לכל מי שטרח על השידור, תודה שהייתם איתי וביליתי איתכם במשחק הזה. תודה לכם שהייתם איתנו. יציע עיתונות, מיד אחרינו, לילה טוב.
בחסות ISP-GSM+, הרשת המהירה של פלאפון. וודקה סובייסקי. The vodka I know.